שלום לכולם וברוכים הבאים לשלישי קליני, אני ליאור בנאלטה. ואני עודד שומר, שלום לכולם. אנחנו שני פיזיותרפיסטים, לי יש קליניקה ברחובות ולעודד יש קליניקה באשדוד. כשאנחנו נפגשים מדי שלישי וככה חולקים איתכם ואחד עם השני קצת ידע קליני ומקרים מעניינים שהיו אצלנו בקליניקה. ואני מסכים לכולם שגם יש לי שתי הרצאות, אחת בנושא כאבי כתב ואחת בנושא כאבי גב, שאתם יכולים לרכוש הרצאות מוקלטות באינטרנט, אני אשאיר קישור בתיאור הפרק. והיום אנחנו נתייחס לאימוני התנגדות אצל ילדים, mm -hmm. שזה תחום שאני עדיין נתקל דרך אגב במיתוסים לגביו. מי לא מכיר את המיתוס. Mm -hmm. של לא להרים משקולות. זה מנמיך. אל תיכנס לחדר כושר. הרבה פעמים כשאני מגיעים אליי, מטופלים עם ההורים שלהם, עם ילדים. סיטואציה הזאת שאתה אומר לעצמך, או הנה עוד פעם הסיטואציה הזאת. כן, ואז הם מנסים, מה שקורה הרבה פעמים, ההורה בא אליי והוא חושב שאני אגיד בדיוק את מה שהוא חושב. נכון, נכון. ואז בסוף פתאום אני אומר לו, לא, למה לא? כי הוא אומר לי, נכון זה לא טוב ללכת לחדר כושר? אני אומר לאמא, למה לא? והאמא כזה לעזאזל על מה שילמתי. כן, בדיוק. <laughs> למרות שדרך אגב, אמרתי שאני אגיע לזה, אני אדבר על זה מאוחר יותר, אבל אני לא יודע איך אצלך, אבל אצלי, אני לא רואה הרבה פציעות אצל ילדים מחדר כושר. גם לא, אני לא. אנחנו מפגשים הרבה יותר מהתעמלות אומנותית, רכיבה על אופניים, כדורגל, כדורסל, דברים כאלה, אבל אתה יודע, לראות ילד שנכנס לחדר כושר ונפצע, וואלה, אני לא רואה הרבה. היה לי אחד שבאמת כאילו, אחד כזה, האמת <אח> שהיה לי אחד כזה מכל המטופלים, ילד וגם לא ילד, כאילו מה זה ילד? בן 16, 16, שהוא שחקן כדורגל והוא מתחזק תוך כדי עם uh, חדר כושר, כן, וקצת מתח את ההמסטרינג בדדליפט של uh, ילד, כן, 130 קילו דדליפט. וואה. <אח> <אח> ואז <אח> האמא <אח> גם <אח> אמרה לי, תגיד לו, תגיד לו. זה וואו איך הדדליפט. כן. אז אני חושב שהפחד הוא יותר אה, אולי לנזקים מה שנקרא ארוכי טווח. כמו שאמרנו פגיעה בגדילה ואולי שחיקה וכל מיני מיתוסים כאלה אז בואו ננסה ככה לשבור אותה. כן. אה, ודרך אגב אני מסתמך בעיקר על סוג של נייר עמדה שיצא של ה-ACSM שזה American College of Sport Medicine מ2017 ומי שירצה אני גם אשאיר קישור למאמר הזה. ששם הם באמת מפרטים בדיוק את ההנחיות, את היתרונות, למה זה חשוב. עשיתי לכם קצת קיצור דרך ואנחנו נדבר על זה כאן. מעולה שאתה מעלה את זה וככה שיכרו את ה-ACSM, זאת אומרת יש שם הרבה נכון, הרבה eh, המלצות הרבה המלצות רפואיות לכלל האוכלוסייה, בין אם זה לפעילות גופנית כללית או ספציפי כזה, מעוני כוח לילדים, יש מלא המלצות. נכון. ו נכון. ו ודי מונגש. ו כן, ממש, הם ממש אחלה, הם עושים את זה בצורה מאוד טובה. ואני אפילו אגלה לכם רמז אפילו נעזרתי ב-AI ככה ChatGPT mm -hmm. כאן רמזים יש כאן קרינאים שמאזינים או צופים אז אתה יודע אתה יכול להעלות את הזה את ה-PDF. אני אראה לך את כל ה-key points, ואני לומד אותך. <laughs> אני זה פחות בעיה זה, בא... זה, כן. זה, זה, כן. זה עושה המון קיצורי דרך. אבל גם ככה באמת המאמרים שלהם וכל האינפורמציה מאוד מונגשת. כן. היא, עכשיו, פה ככה, קודם כל בואו בוא נעשה סדר בעניינים, מה זה את, את, אימוני התנגדות? אימון התנגדות באופן כללי הוא אימון שבו אנחנו מתנגדים כנגד כוח חיצוני. עכשיו, הרבה פעמים אומרים, טוב, אימון התנגדות, יאללה, זה בטח משקולות, אבל לאו דווקא. לא. נכון? תן דוגמאות. משקל גוף, גומיות. מעולה. כל דבר שבעצם אתה מפעיל כוח כנגדו, אז זה אימון התנגדות. בדיוק, אפילו, אתם יודעים מה, אפילו שחייה, אם אתה מפעיל כוח כנגד המים, זה סוג של התנגדות. אז כל דבר, כמו שעודד אמר, כל דבר שאנחנו מפעילים כוח כנגד משהו, זה אימון התנגדות. יש שכיבות צמיחה, סגורות. נגמר אם זה משיכה או דחיפה. בדיוק. המון תנועות שיש אבל נכון זה לאו דווקא אנחנו לא מתייחסים לאו דווקא כ, כמשקולות כי באמת לכל דבר אנחנו יכולים לייצר אה, התנגדות. התנגדות ובעקבות כך לייצר תוצאה או להגיע לסוג של גירוי כדי לייצר תוצאה שאנחנו רוצים. נכון. אז באופן כללי לא, לא, לאימוני התנגדות יש המון יתרונות שהם תקפים כמו שהם תקפים אצל מבוגרים ככה הם תקפים אצל ילדים. ואם זה אנחנו מדברים על כוח, שיפור בכוח, באופן כללי, בריאות באופן כללי, שמירה על משקל, כמובן באספקט המנטלי, ביטחון עצמי, נותן המון ביטחון עצמי לילדים האלה. יכולות ריכוז גבוהות. כן. הרבה פעמים הילדים האלה מגיעים, זה אפילו סוג של פורקן, שהם אחרי הלימודים הולכים לחדר כושר עם כל החברים ועושים מימון. זה ממש יפה בעיניי, ממש, אני ממש אוהב את זה, כאילו אני אוהב לשמוע, כאילו, ש... נכון. למרות שהחבר'ה שהולכים להתאמן בחדר כושר, מומרים, הם מתלוננים, יש קבוצות של ילדים, אני מבטל את המנוי, אבל זה יפה, מבחינתי זה מאוד יפה. נכון. גם אם הולכים ועושים סט ומדברים, אפילו זה משהו שכאילו, מודעות הזאת, זה יפה לראות את זה. נכון, קודם כל אינטראקציה חברתית, והדבר השני, שהם לא יהיו מול המחשב כל הזמן, וזה מאוד מאוד חשוב. מאוד. Sociedad, כמובן, בלי קשר, זה גם שמירה על משקל גוף ועל דיאטה וכולי, זה אחלה של דבר. אז אימוני התנגדות באופן כללי, מעולה. עכשיו, כשמדברים על אימוני התנגדות, אז ההמלצות של הנייר העמדה הזה של ה-ICSM, הם דיברו על 10 עד 15 חזרות. שזה בדרך כלל מכסה כמעט את הכל, אם זה כוח, היפרטרופיה, אם זה סיבולת, כאילו אחו"ל ה-safe side נראה לי. אני, אני לא רואה שום מניעה גם ללכת על אימוני כוח גרדה, מה שנקרא, חמש חזרות ומטה. זאת אומרת, כוח מרבי. בדיוק, כוח כן. מרבי או כוח מתפרץ, אני חושב שזה גם חשוב. הם ציינו את ה-10 עד 15, אני לא ראיתי מחקרים או מאמרים או המלצות שונות. זאת אומרת, הם מתייחסים לאוכלוסייה הכללית, בלי ספציפיות לסוג ספורט כזה או אחר, לסוג אוכלוסייה כללית, זה לזה מה אנחנו מדברים. נכון, נכון, הם דיברו על אוכלוסייה כללית, בדגש על אוכלוסייה ספורטיבית כללית. הם כן ציינו טכניקה טובה, הם ציינו שכדאי לגוון באמצעים, כמו שדיברנו מקודם, שזה גם מאוד מאוד חשוב, לא רק משקולות ולא רק משקל גוף ולא רק גומיות, אלא לשלב את כל האמצעים. משהו שהם גם, וזה אני חושב שנכון גם לא רק לילדים, שהם גם ציינו שזה צריך להיות תחת מה שנקרא סופרוויז'ן, תחת השגחה. כן. אה, עם תוכנית מסודרת, ולא לבוא ולעשות מה שנקרא הלאה בבאללה, אלא לעשות את זה בצורה מסודרת והגיונית. הגיונית, עקבית, אה, הדרגתית. נכון. זה מאוד חשוב. אבל באמת אנחנו לא רואים הרבה פציעות, נכון? זה טוב ש... כן. אני נ... זה משהו שאנחנו הרבה פחות אה, נתקלים בו, אני חושב. קודם כל, אני חושב שרוב האוכלוסייה שהולכת לחדר כושר, דרך אגב, הם... למרות אה, שזה נשמע מצחיק, הם לא, הם לא מתאמצים כמו שהם היו יכולים. Uh -huh. הרבה פעמים אנשים מרימים משקל, אבל הם היו יכולים לעשות... אני שואל את המטופלים שלי, אפילו אני, אני, אני בן עצמי חושב... כמה עוד משקל הייתי יכול לעשות אם באמת הייתי מה שנקרא בתוך זה, סוחק, הייתי יכול לעשות לדעתי לפחות עוד 7-8 אפילו 10 חזרות ככה זה גם ועוד המטופלים והחבר'ה, מה כנית... שיכולת להוריד, להרים את המשקל כנראה בעוד 20-30 אחוז כן בדיוק, יכול, כן. ואז אומר שגם אבל מצד שני שמרווח הפיתחון הוא גדול, כן. אז זו הסיבה כנראה שאנחנו פחות רואים פציעות בחדר כושר. אם אנחנו מדברים על המיתוס, המיתוסים האלו של הצמיחה וגדילה, הרי מאיפה זה בא? אז זהו, אז יש השפעה על צמיחה. אין שום. השפעה. לא רק שאין השפעה, יש כאלה שטוענים שאפילו יש השפעה חיובית. כן, אתה מגרה את העצמות, את הגידים, את השרירים, בסופו של דבר זה... מה שאתה מגרה זה מה שהגוף מצמיח כתגובה לגירוי. בדיוק, אם אנחנו מדברים על חוק וולף, חוק המפורסם, שזה... כן, חוק גידול העצם. בדיוק. בכלל כל רקמה נראה לי חוק וולף מתייחס שזה תגובה של הגוף לעומס אז, אז אין שום השפעה כמובן אנחנו כנראה שהמיתוס הזה הוא נובע מהאולימפיאדות, רואים את כל כבר, דיברנו על זה כבר כנראה לי כמה פעמים כל החברה הנמוכים שמרימים את המשקולות בווייטליפטינג כן, וצריכים כן. להניף מעל הראש. אז זה סוג של מה שבסופו של דבר נוצר זה שרובם נמוכים. עכשיו, מה שקורה זה שאנחנו מתבלבלים בין סיבה לתוצאה. <laughs> אנחנו חושבים שבגלל שהם מרימים משקולות הם נמוכים. הם נמוכים, כן. אבל זה בדיוק הפוך, בגלל שהם נמוכים הם מגיעים לרמות הגבוהות כי הם יכולים להניף את המשקל יותר, יותר פחות גבוה. ואז להיכנס מתחת למשקולות, ולכן הם מגיעים לרמת, לרמות הגבוהות. הפוטנציאל הגבות. שלהם האנטומי הוא מאפשר להם לגשת לסוג ספורט הזה. בדיוק, כמו שאם ובדיוק תהיה למקסים. גמיש מראש, כנראה שתגיע לאיזה להתעמלות קרקע או ליוגה, נכון. כי נוח לך יותר שם. נכון מאוד, נכון מאוד. ולכן, אז, אז משם כנראה המיתוס הזה נוצר. ויש את זה המון, אתה יודע, לגבי הרבה... השבוע שאלו אותי... היא... מישהו שעובר אצלי שיקום של צולבת אמר לי יש לי רגליים קשתיות זה בגלל הכדורגל. אז אין קשר בין כדורגל לרגליים קשתיות אבל באוכלוסייה כולם מקשרים רגליים קשתיות כאלה גן אוב ארום. נכון. אז מה אתה אומר שיש בזה יתרון ביומכני? אני חושב שפשוט אין קשר בין כדורגלנים למבנה הזה. אבל איכשהו באוכלוסייה תמיד חושבים שכדורגלן כאילו שהוא באמת כדורגלן. כאילו אומרים רגלי כדורגלן. כן, ולשחיינים יש רקורבטום כאילו מאפיינים להם רגליים שולחות ככה אחורה. נכון, אבל זה אנחנו יכולים להבין את היתרון הביומכני. נכון, ובזה יש של ההצלפה והחתירה. אולי ברגלי האו יש כן יתרון ביומכני שהם יכולים אולי סובב את הכדור יותר טוב? באמת. אבל זה אחוז. באוכלוסייה נוטים כאילו לייחס לכאילו כדור כדור היה כדורגלן יש לו רגליים כאלה אבל זה לא בהכרח כל כדורגלן יש לו רגליים כאלה. אבל אתה חושב שיש יותר אחוזים אני לא יודע אני מוסר לדעתי לא לו... לדעתי לא זה לא. פשוט יותר בולט. מעניין <laughs> אז uh, חלק מהעניין הזה באמת uh, ואם אתם עכשיו uh, מקשיבים ומאזינים תנסו להיות יותר uh, ביקורתיים לגבי סיבה ותוצאה uh, שלא לא בגלל שהם נמוכים. לא בגלל שהם מרימים משקולות הם נמוכים אלא ככל הנראה הפוך. בגלל שהם נמוכים יותר קל להם לגשת לסוג הספורט הזה ולכן הם נהיים מרימי משקולות. Mm -hmm. וגם ככה להגיד להורים שיש הרבה הורים שהם לחוצים בגלל המיתוסים האלה. ואני חושב שקודם כל תשמחו שהילד שלכם רוצה להתאמן בחדר כושר לא משנה רוצה להתאמן בתקופה הזאת. ממש, זה מדהים. ממש ככה. זה מדהים, ולכו איתו. עכשיו, לא מכיר ילד שבא ויאללה, עכשיו הוא מתחיל לדחוק 150 קילו, זה לא יקרה, אז תירגעו. אה, לא, לא תהיה לילד ברירה. הוא, גם אם הוא יעשה איזה טעות בהתחלה, הוא ינסה, כי הוא צריך לנסות ולראות במה, עם מה הוא מתמודד, בסופו של דבר הוא יתאים את עצמו לרמה שלו, כי לא תהיה לו ברירה אחרת, אחרת הוא יהיה תפוס שבוע והוא יבין לבד שזה לא המשקלים שהוא יכול לעבוד בהם. נכון. אז דווקא, כן, חבר'ה, תעודדו את הילדים, תטפחו להם על השכם, ת... אפילו, אפילו זה שווה לפעמים לקחת מאמן שיבנה להם תוכנית ב-100-150 שקלים, לבנות להם תוכנית, ויכולים מאוד להרוויח מזה הילדים, גם, לג... גם לריכוז וגם לחיי חברה, וגם לדימוי העצמי, יש לזה כל כך הרבה רווח. נכון, וכמו שאמרת, אם אתם רוצים להקטין את הסיכון, להיפצע אז באמת תקחו מאמן אישי מישהו שיהיה וישגיח ויראה שהוא עושה כמו שצריך. ואני אגיד עוד משהו כן. אם אתם אם אתם או הילד שלכם או ילדה דרך אגב רוצים ללכת לחדר כושר זה אחלה הזדמנות ללכת איתם ביחד. ואז ייצור גם יפה. בונדינג וגם אתם יכולים לראות שהם לא עושים שטויות וגם להשגיח. ולראות ביחד וגם אתם על הדרך תרוויחו אימון כושר. אני רואה את זה בקליניקה אצלי, שזה אני נמצא בתוך חדר כושר, ובאמת אני רואה, יש כמה ככה הורים ש... שמתאמנים עם הילדים שלהם, וזה מה זה יפה, זה מחמם את הלב. כאילו, אתה רואה משפחה שיש לה הוואי, שיש לה איזה מכנה משותף. נכון. ואתה רואה את האבא כאילו עושה סט ומזיע ועושה אוה, והילד מבין אותו, ויש ביניהם את האינטראקציה באימון, זה מה זה יפה לראות את זה. בדיוק. אז בתכלס בינינו בינינו, אני לא רואה שום חיסרון, שום סכנה, שום דבר בעייתי ואני מאוד מקווה שהמיתוס הזה אה, יעלה מהעולם. ויש המון מחקרים, זה לא, אנחנו לא אומרים את הדברים האלה ככה באוויר. יש מחקרים שבדקו סיכונים ובדקו ויש המלצות, כמו שאמרנו, המלצות מבוססות על ידי ארגונים גדולים ואיכותיים, שאני בטוח שהם לא ייקחו סיכון כדי להמליץ את ההמלצות האלו. אז, אז אם הבן שלכם או הבת שלכם רוצים ללכת לחדר כושר ולהרים משקולות, תגידו להם יאללה בכיף אנחנו גם נבוא איתכם תעשו אימון כנראה שהאימון יהיה בסופו של יום לא כזה עצים כמו שאתם חושבים לא הולכים להרים איזה 100 קילו דדליפט, כמו שעודד אמר. ולכו על זה אני לא רואה שום סיבה שלא. רווח לכולם. זהו חברים אני מקווה שהפרק הזה ככה עזר לכם לקבל החלצות מושכלות קצת יותר mm -hmm. ולהסביר אם אתם פיזיותרפיסטים או מטפלים להסביר למטופלים שלכם את ההמלצות. וכרגיל אם יש לכם איזה שהם שאלות אתם תמיד מוזמנים לחפש אה, אותי ליאור בנאלטה בגוגל בפייסבוק באינסטגרם או את עודד עודד שומר גם בגוגל פייסבוק אינסטגרם אנחנו תמיד שמחים לענות אה, על שאלות ו וזהו נתראה בשלישי קליני הבא תודה לכולם על ההאזנה נתראות. טיל ממש